שלום חברים, פעם חשבתם למה העצים ביערות הגשם לא מתקלים? באופן טבעי, יש עליהם ירוקת מרוב שהם ישנים והם ממשיכים להתקיים. למה? כי הם לא משחיתים כלום בטבע. ומצד שני, אריה משחית בשר, חיות מת, פרה משחיתה דשא מתה, ג'ירפה משחיתה עלים מתה. בני אדם משחיתים הכל, מתים. כל מי שמת מוות טבעי בטבע, גם הוא משחית את הטבע, אתם מבינים? הטבע שופט אותנו. אם אתה נותן בוקס לקיר, יכאב גם לך, אתה תקבל בחזרה כוח נגדי, מכיוון שיש הדדיות בטבע, מה שאתה עושה חוזר אליך בחזרה. זה כמעט כמו קרמה, פשוט קרמה זה לא בדיוק מדויק בהכל. אם אתה תגנוב, לא יגנבו לך, זה לא בהכרח ככה, אבל בגדול, אם אתה יוצר חברה שכל אחד גונב אחד מהשני, אם אתה גונב והילדים שלך יגנבו והם יגנבו, בסוף זה יכול ליצור גם לדבר כזה. זאת אומרת שיש חוקיות מאוד פשוטה בטבע, לפיה כל מה שלא משחית, גם הוא לא נהיה מושחת. אדמה, אבנים, עצים, עצנוי, שמש, רוח, הם לא משחיתים, כלומר אין להם אפשרות להשחית, מעצמם אין להם אפשרות ליזום השחתה, הם פשוט ממשיכים להתקיים. העצים האלה שהם לא מסוגלים בכלל, הם, אין להם את הפוטנציאל ליזום השחתה, הם לא מסוגלים לסבול, אין להם את זה, הם לא מסוגלים לסבול. אם אתה רואה רעידות אדמה שבניינים מתמוטטים, או סופות רוחות, או הטבעה בים, שיטפונות, או שריפות ביערות, כל הדברים האלה נוצרים מבעיות שאנשים עושים. הם מוציאים את הטבע מאיזון, זה לא הטבע בעצמו יוזם את הדברים האלו. אוקיי, גורמים לטבע חולה. אם אתה קורט עצים, והעצים האלה היו פולטים לחות לאוויר, ועכשיו חסר לחות באוויר, זה גורם לחוסר איזון, שבעיות באקלים, אין גשם, יש יותר מדי גשם במקום אחר, וכן על זה הדרך. כל הבעיות האלה זה בעיות שאנשים יוצרים אותם. זאת אומרת, אנחנו נלמד מהטבע, נבטל את האיסורים מהעולם, נבטל את הרצח מהעולם, נבטל את האכזריות והעוינות מהעולם, נבטל את הצורך בכסף, נבטל את ההזדקנות המואצת. אתם יודעים שיש דרך לבטל את תהליך ההזדקנות, מוכרח להיות דרך כזאת. אנחנו רואים שיש לטבע מגמה להישמר. אוקיי, טבע זה תכונות שטבעות במשהו, ואם הטבע הזה משתנה, אז הטבע הקודם הלך לאיבוד, ונהיה טבע אחר במקומו. טבע הקודם שהלך לאיבוד, זה לא טוב. אלוהים מראה, הטבע מראה לנו שזה לא טוב שטבע הולך לאיבוד. אם אתה שורף עץ, ועכשיו הוא כבר לא צומח, אתה יכול לקבל מזה קביעות, כאבים, מחנק, איסורים, ואפילו מוות. זאת אומרת שהטבע לא מעודד שישחית אותו. יש מגמה לטבע להישאר, זה מה שהטבע מלמד אותנו. אוקיי, כדורים שעשויים מחומרים שהשחית אותם, יש להם תופעות לוואי שליליות. סוכר שעשוי מקנה שבישלו אותו, ועכשיו הוא כבר לא צומח, הסוכר הזה יעשה לך חורים בשיניים. אוקיי? כי הטבע מלמד, אל תשחית אותי, יש לו מגמה להישאר, אז יש לו מגמה שגם אני אשאר, שאתה תשאר, שהפרה תשאר, שהיה תשאר. איך עושים את זה? מדובר פה בתיאוריה שלמה, דרך חיים שלמה, איך לא להשחית כלום, איך לאמץ חיות, להכיל אותם בפירות, כמו שהעץ יכול להניב עצים, והוא יכול להניב פירות, ככה גם אנחנו יכולים להניב חיות, אוקיי, בני אדם, ואנחנו יכולים להניב פירות, פרי בטן, בשר שאין בו רצח. אוקיי, זה נקרא נפל, אין לו עיניים, אין לו אוזניים, אין לו ריאות, אין לו לב, זה גוש בשר שהוא לא חי, הוא פרי לכל דבר. יש התאמה, עולם הצומח ועולם הדומם ועולם החי, יש ביניהם הרבה דמיון, הם פועלים על אותם עקרונות. אתם יודעים שאפילו הדומם יכול להתרבות, הראינו את זה פעם בערוץ, נחושת מסוגלת להתרבות, תראו את זה, הם עושים את זה כי כולם משתמשים בנחושת, אז למה לא לפרסם איך עושים רבייה בנחושת? קורוזיה של נחושת, שזה החלודה של הנחושת, שמו אותה בתוך נוזל, הכניסו לבפנים אלומיניום, והופ, נהיה עוד נחושת. אוקיי, כי גם הדומם חי, אסור לנו לשרוף, אסור לנו לכרות, אסור לנו לעקור, אסור לנו להשחית שום דבר בטבע, אפילו לא את הדומם. זהו חברים, אז זה הגישה שלי, אוקיי, לא להשחית שום דבר בטבע, בגישה הזאת אנחנו נבטל תהליך הזדקנות, ואז אתה צריך לדעת מה לאכול, איך לפתור שיהיה מקום לכולם, האדמה אמורה להתרבות, אנחנו צריכים לדעת איך לגרום לאדמה להתרבות, איך ליזום הבאת נפלים, איך ליזום הבאת זכר ונקבה וכל המינים, אנחנו צריכים לדעת איך יוזמים את זה, ואיך זה קשור לפירות שאנחנו אוכלים, יש פירות עם בליטה, פירות עם שקע, פירות עם גידול בקצה, פירות, יש כל מיני סוגים שזה משפיע על עלינו למשל. על הציצאים שלנו, אוקיי, העזר הביצית, זה ממה שאנחנו אוכלים, הגוף שלנו ממה שאנחנו אוכלים. פיתחתי תיאוריה שלמה כמעט שמסבירה את כל הדברים האלו, מה לעשות כדי לגרום לאדמה להתרבות, ואני מחפש משקיעים, אוקיי? אנחנו רוצים לבטל את הצורך בכסף, אבל בשביל לבטל את זה אנחנו צריכים להוכיח שהתיאוריה הזאת משתלמת, שהיא נכונה, שהיא עובדת, ושאנשים עשירים משתלם להם לבוא ולהעתיק את מה שאנחנו עושים, מדינות. ירצו להעתיק את מה שאנחנו עושים, אוקיי, זה השקעה ראשונית שכרגע אנחנו מוגבלים בצורך בכסף, ברגע שזה יגיע לתקשורת ואנשים יתחילו לחשף למידע, כולם יתחילו לחכות אותנו, לא יצטרכו יותר כסף, הטבע נותן הכל בחינם. אז מדובר בהשקעה ראשונית של כמה מיליונים, אולי 2.5 או 3-4 מיליון למשק חקלאי, להכניס אותו בחיות, להכניס אותו בפירות ופשוט לעשות ניסויים, לחכות שיבוא גשם וכל הדברים האלו, זה יכול לקחת כמה זמן. השקעה שאני לא יודע להגיד בדיוק כמה, אני צריך מישהו שיש לו כמה מיליונים, אוקיי, שהוא מסוגל כאילו אם צריך עוד אז להוסיף, אם לא, אבל הכל יהיה מתואם איתו, זה לא סתם תביא לי כסף ואני זורק אותו לפח או שורף אותו, אלא הכל יהיה מתואם איתו. ולמעשה משק חקלאי שמצאתי באינטרנט עולה 2.5 מיליון, אז זה כאילו נקודת ההתחלה, וזהו, נתחיל לעשות את הדברים, נראה איך אנשים נראים צעיר בגיל מבוגר, איך פותרים את תהליך ההזדקנות, איך מקבלים עושר עילאי, אפשר לקבל תכונות מדהימות בדרך טבעית כמו טלפתיה וחוויות מעוררות מדהימות בדרך טבעית לחלוטין, שזה הנאה צרופה ולא צריך את כל הטכנולוגיה וכל הדברים המטורפים האלו שהם בנויים על השחתה. אם אתם בעד
בעד להיות חלק מהפרויקט האדיר הזה, תיצרו איתי קשר בפרטי או ביוטיוב ללמד מהטבע, דרך האם ללמד מהטבע, או במייל אנה אלי עזור, ANA אנה אלי אלי עזור איזה דורה ותפילה, אנה אלי עזור, שטרודלג'ימן.com, תיצרו איתי קשר, ובואו נתחיל את הפרויקט הזה שהוביל אותנו לאוטופיה. עד כאן חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.